ערב טוב לגף מנועים, יוסי. אז ראשית, הבאת את הגף הזה שהוא גף, אל תגלו לאף אחד, הוא גף מנועים הכי טוב בחיל האוויר, אבל אל תגלו שאמרתי את זה. הבאת אותו לשיאים חדשים, בהובלה ופיקוד ומקצוענות, והכי חשוב, בן אדם. ואני מאוד מעריך את זה, כואב לי מאוד שעזבת את מערך ההנעה, ולמרות זאת אני מאמין שחיל האוויר ירוויח. אני בטוח שאנחנו נראה אותך כמטאטא, לא שאני אחראי על דיוני איוש, אבל אני בטוח בהצלחתך, בטוח שתהיה מטאטא. אני מקווה שתהנה גם, תדע להפיק את המרב, ולאנשי גף מנועים, תמשיכו קדימה, תמשיכו להיות מצוינים, בהצלחה וערב מהנה. שלום, אתה יכול להגיד לי איפה המשרד של מפקד גף מנועים? מי זה? שם קוראת לי. פרץ, אתה חייב לחתום על הסמכות, פרץ. אתה חייב לחתום על הסמכות, אחי. ועוד משהו, פרץ? אתה לא מחליט על העיר הזאת. אתה לא מחליט על העיר הזאת. קרסאווה! ראה? אמרתי לך, תקבלי את הדרגות בזמן. כן. את רואה לך מה לדאוג, מה? למה את מסמיקה? כולה סמל, מה קרה? קרסאצ'יקה. אוח. אני אוהב קפה. אני אוהב קפה. כיף! מה, אין קפה במקום אחר בגף? מה, אין קפה? מה באת לפה? יוסי לא פה, יוסי אולי בהחלט. לכי. אין קפה במקום אחר? אין? מה זה פה ארומה? מה זה? סטפן, מה בדבר איזה אפטר היום? אור, עזוב אותי, באם אמא שלך, יש לי מלא מיילים פה, אני הולך לאיבוד, עזוב, תצא, תעשן סיגריה ותחזור אליי כשאתה מסיים. תודה. what a woman! וואלכ, את הקצינה החדשה, אה? יאללה, הנה על דינק, בטח סיפרו לך עליי בחורות אחרות. אני ידוע כהמפנק. אני יודע לפנק, אני אוהב לפנק, וכולם קוראים לי המפנק. וואלה, אור מלול. Nice to meet. היי, אורית, זה השם, נכון? הקצינה החדשה. מתי הגעת לפה? תשמעי, אני חייב להראות לך משהו. נראה לי שאת אוהבי את זה, אני רוצה שתגידי לי מה את חושבת. הנה, עוד רגע. סטפן! קסום עוד פעם הפעילו לנו הפלגה! ביי! גישאו? איפה גישאו? גישלאווי! אתה רואה, הקדמתי, אמרתי לך שאני אקדים. באתי ב9:30, לא טוב? טוב, גישלאווי, סדר לי את החליפה של האוקה. כן, גישלאווי. כן, גישלאווי. כן, הלו. כן. מה, מירב, אל תשגעי אותי, בסדר? מה, את רוצה שאני אגיע מוקדם, אז אל תשגעי אותי. כן. תעזבי אותי, אל תשגעי אותי, אני אבוא מתי שאני אבוא. אם לא, אני אבוא מחר בבוקר. להתראות. גישלאווי, תסדר לי את החליפה של המדחס.
כן, גישלאוי. כן, כן, גישלאוי. גישלאוי. אני חושב אני מצאתי את המפתחות של גדעון. אני לא יודע מה אני אעשה. אבישי! זה מפתחות שלך. שכחת אותם פה אתמול. הלו, מה מירב? תפוחי אדמה? איזה תפוחי אדמה? מה תפוחי אדמה? את יודעת מה? את משגעת לי את המוח. תקחי תפוחי אדמה, תשתלי אותם בגינה, עד שאני אעבור זה יגדל, בסדר? אל תשגעי אותי, להתראות. גישלאו, תסדר לי את החליפה של החיצונית. גישלאוי, אוי, שלום, מה קורה? את הקצינה החדשה? כן? זה שיער שלי. זה מלידה, ככה אפרו. איפה גישאו? מה המצב? מה, את הקצינה החדשה? תדעי שאת מאלפת. וואי, איזה מטוס, בלט, איזה מטוס, וואי. כן, מימן, כן, קליין, כן, אופיר, כן, מימן, כן, הלו, כן, הבנתי אותך, כן, מה, תקלה? איזה תקלה? כן, מה, כן, הלו, כן, אור למחלקה, אור! סופרסטול! עכשיו סתימה בשירותים! יש סתימה בשירותים! סתימה בשירותים! I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on.